ולכל המאזינות, ברוכות הבאות לתוכנית זו של עיון בכתובים תחת חסות מוריאל ביום שבת זה, יום ג' לחג הפסח. שמי פאביה הדסה פרש ואני אשתו של יעקב ג'יימס פרש. אני בת לשני הוריי ניצולי שואה, ועליתי ביחד עם שני הוריי מרומניה בהיותי כבת 10-11. לאחר שסיימתי בית ספר תיכון, כמו רוב הבנות בארץ התגייסתי לצבא. במשך השנתיים של שירות צבאי, היה לי הרבה זמן לחשוב ולהרהר ולהתלבט בשאלות האקזיסטנציאליסטיות, בעניינים של שאלות קיומיות אשר התחלתי להתלבט בהן לקראת סוף ימי התיכון בתקופת בחינות הבגרות. אז במשך השירות הצבאי קראתי ספרים מפי הוגי דעות על אנשים אחרים שהתלבטו בקושיות דומות, ולא מצאתי מענה, לא מצאתי פתרון. לכן, לאחר שהשתחררתי מן הצבא, נרשמתי לאוניברסיטה העברית, לפקולטה לפילוסופיה, במכוון, ביודעין, בהחלטיות, לנסות למצוא תשובה במיוחד לבעיה העיקרית אשר הטרידה אותי. האם יש אלוהים? ואם אין אלוהים, רציתי גם כן לדעת, ואם יש אלוהים, מה טבעו, מה אופיו. אז חיפשתי מענה במשך כל תקופות האנושות, החל מהעת העתיקה, הפילוסופיה היוונית, ימי הביניים, הרנסנס, ההשכלה, העת החדשה. מצאתי ניצוצות של אמת פה ושם, אבל לא מענה ברור. מה שלא ידעתי, לא ידעתי על ההבטחה בברית החדשה, האומרת, כל המחפש ימצא, כל הדורש ימצא, כל המתדפק ייפתח לו. חיפשתי ביודעין, אבל לא ידעתי על ההבטחה הזאת, ואלוהים נאמן לדברו. באותה תקופה פגשתי את יעקב ג'יימס, והוא העיז לבשר לי את ישוע המשיח. פגשתי את יעקב ג'יימס שהייתי עתידה להתחתן איתו כחמש שנים מאוחר יותר, כחמש שנים לאחר מכן. אבל הוא כבר אז העיז להעיד לי את בשורת ישוע המשיח. ויום אחד ישבנו בחדרי במעונות בגבעת רם, והוא קרא לי באנגלית, באנגלית הוא קרא לי מהבייבל שלו, פרק 53, פרק נון ג' בספר הנביא ישעיהו. אני לא ידעתי שהוא קרא לי מהתנך, הייתי בטוחה שהוא קרא מהברית החדשה, ולאחר שהקשבתי לכל הפרק, זה כל כך דיבר אליי בבירור על ישוע המשיח, שאמרתי לו, אוקיי, אוקיי, בטח שזה על ישוע. זה מהבייבל שלך, מהברית החדשה. עכשיו תקרא לי מהתנך שלי, מהנבואות של נביאי ישראל. ואז יעקב אמר לי, אבל זה מהתנך שלך, זה הנביא ישעיהו. ואז בחיפזון פתחתי את ספר הנביא ישעיהו לפרק נון ג' והתחלתי לקרוא בשפה המקורית, וזה דיבר אליי עוד יותר בבירור על המשיח שהיה צריך פה למות לחפר על חטאי אבונות ופשעי עם ישראל, קודם כל בעד עמו. אז האמנתי. לאחר מכן נודע לי שהרבנים מפרשים נבואה זו כעל עם ישראל, לא כל הרבנים, החל מתקופת הצלבנים ומסעות הצלב והפרעות בעם ישראל בימי הביניים, הרב הראשון שהתחיל לפרש את זה בצורה שונה,
זה רשי, רב שלמה יצחקי מצרפת, במאה ה-11, כנראה בהשפעת הפרעות של הנוצרים, כביכול מאמיני ישוע המשיח, הצלבנים, משיחיות מזויפת של הכנסייה הקתולית, בעקבות הפרעות, הוא שינה את הפירוש המקורי, והוא פירש את זה כאילו שהמדובר בישעיהו נון ג' בעם ישראל, שהיה צריך לסבול בעד פשעי הגויים. הפירוש המקורי של רבנים קדומים, קודמים לרשי, היה שזה על המשיח בר יוסף, שהיה צריך לבוא לסבול, לחפר על חטאי ואבונות עם ישראל. אז בואו נקרא ביחד, אחיותיי לאמונה ולתקווה במשיח ישוע, צופות יקרות, בואו נקרא ביחד, נעיין בדבר אלוהים, בפרק נון ג' 53 בספר הנביא ישעיהו, ונחליט ביחד בהנחיית רוח האדון, לאור הלשון המקורית, האם המדובר בעם ישראל, שצריך לחפר על חטאת האומות העולם הגויים, או האם המדובר בדמות המסתורית של משיח יהובה, שהיה צריך לבוא לסבול על חטאת, על פשעי, על אבונות, עם ישראל, עמו, עם ישראל. מי האמין לשמועתנו? וזה רוע יהובה, על מי נגלת? ויעל, כיונק לפניו, וכשורש בארץ צייה. לא תואר לו, ולא הדר, ונראהו, ולא מראה ונחמדהו. זאת אומרת, המדובר פה באיש שלא היה מושך במראהו החיצוני. לא היה בו שום הדר מבחינה חיצונית למשוך תשומת לב או למשוך יחד של נחמדות. הוא לא היה נחמד למראה. נבזה למעלה מכך. לא רק שהוא לא היה מושך, לא רק שהוא לא היה נחמד למראה, נבזה. הוא היה מעורר בוז, הוא היה בזוי. וחדל אישים. חדל אישים, אפשר לפרש את זה שאנשים מסביבו עזבו אותו, חדלו ממנו, חדלו מחברתו. כלומר, הוא סבל דחייה, הוא סבל דחייה, הוא סבל את התופעה הפסיכולוגית הזאת שפוצעת רבים מאיתנו, הוא נדחה מבחינה חברתית. חדל אישים. חלס, לא רוצים אותך, לא רוצים אותך פה. אפשר גם לפרש את זה, חדל אישים, לא הייתה לו אישיות מרשימה, כן? הוא לא היה אישיות קריזמטית. למעלה מזה, העניין מתגבר, הולך וגובר. איש מחובות, איש מחובות, הוא ידע מחאוב. מחאוב נפשי, מחאוב רוחני, וידוע חולי. הוא גם ידע מחאוב גופני של מחלה גופנית. הוא ידע מחאוב על כל השלבים שאנחנו בני אדם, האנושות מכירה מחאוב. הוא הכיר מחאוב בתור דחייה חברתית, בתור להיות נבזה, וגם בתור וזה כמובן זה משפיע על מחאוב נפשי, מחאוב רגשי, וגם מחאובים גופניים של מחלה. וכמסתר פנים ממנו, אנשים התעלמו ממנו. נבזה, שוב הוא היה נבזה, נדחה, לא רצוי, לא סימפטי, לא אחוד, לא חברמן, בכלל לא. ולא חשבנו הוא. לא לקחו אותו בחשבון אפילו, התעלמו ממנו. איזו דחייה הבן אדם הזה סבל. אכן,
אכן, חולינו הוא נשא. חולינו הוא נשא. ומכאובינו. ומכאובינו. המכאובים שלנו הוא סבל. סבלם. ואנחנו חשבנו נגוע מוכה אלוהים ומעונה. אנחנו חשבנו שאלוהים נגע בו. אלוהים היכה אותו, אלוהים מענה אותו. לא הבחנו. לא התחשבנו שהוא סובל בגללנו, בשבילנו, למעננו. מי המדבר פה? מי המדבר פה? מי המדבר פה? ישעיהו. ישעיהו, נביא ישראל. הוא מדבר על עצמו ועל עמו. הוא מדבר על עצמו ועל עמו. והוא מחולל מפשעינו, מהפשעים של ישעיהו ועמו, עם ישראל. מחולל, מילה מעניינת מחולל. זה קשור לחללי מלחמה, זאת אומרת פצוע, פצע אנוש, פצע שמוליך למוות, אבל גם כן קשור לפצע מסוים, חללי חרב. זאת אומרת, פצע בעקבות דקירה, בטירה, בעקבות מכשיר חד שחודר דרכו. אפשר להגיד דקור מפשענו, בגלל ההקשרים האלה, במקומות אחרים בתנ"ך, חללי חרב וחללי מלחמה. בכל אופן, פצוע פצע אנוש, באופן דומה לדקירת חרב. למה? מהמחובים שלו, מהחולאים שלו? לא. מהמחובים והחולאים של אומות העולם, הגויים, המצרים, הבבלים? לא. מפשעי נו. מהפשעים של ישעיהו ועמו, עם ישראל. אנחנו. מדוכה. אוקיי, זה אותו השורש כמו דיכאון. הוא ידע דיכאון. הוא היה בן אדם שסובל בוז ודחייה חברתית, זה מוביל לדיכאון. הוא הכיר את התופעה הפסיכולוגית של דיכאון. מדוכה מאבונותי נו. שוב, מאבונות של ישעיהו ועמו של הנביא ישעיהו, עם ישראל, שלנו. מוסר שלומנו. מה שמגיע לנו להתייסר, להיווסר, בגלל החטאים שלנו, בגלל האבונות שלנו, היסורים שמגיעים לנו בצדק, הוא סבל, מוסר שלומנו עליו, כדי שיהיה לנו שלום, הוא היה מיוסר, ובחבורתו נרפא לנו. בחבורתו, אני שמעתי פירוש שבחברתו, לא ייתכן. בגלל שבמקום אחר, במקרא, והמקום הוא בראשית פרק ד' בראשית פרק ד' פסוק 23, למך מספר על ההריגה או רצח כפול שהוא ביצע, והוא אומר, אולי נלך לשם בקצרה, בראשית ד' 23, בקצרה, כדי לראות שזה לא בחברתו. זה בכלל לא בחברתו. בראשית ד' 23, אז למך, ויאמר למך לנחשב, עדה וצילה, שמען קולי נשי למך, האזן האמרתי, כי איש הרגתי לפצעי, וילד לחבורתי. אז חבורה זה במקביל לפצע. חבורה זה מעין פצע, זה לא חברה, זה לא התחברות, זה מילה נרדפת לפצע. אז משתמשים בכתוב הזה מבראשית, בחבורתו בפצעו, פירוש הדבר בחבורתו בפצעו, על ידי פצעו נרפא לנו. הוא נפצע ואנחנו מקבלים את הרפואה. האם זה צדק? זה לא צדק, זה חסד. זה חסד, זה באהבת אל עליון, בניגוד למה שמגיע לנו, לנו, לא אומות העולם, לא הגויים, לנו, העם של ישעיהו. כולנו כצאן טעינו,
אין צדיק, אין אף צדיק, לא, אף אחד לא צדיק, לא הרבנים, לא הגאונים, לא רמב״ם, לא רשי, לא רבי עקיבא, אף אחד לא צדיק, לא רב שנירסן, אף אחד לא צדיק, כולנו כצון טעינו, איש לדרכו פנינו, כל הזמן, ישעיהו פה מדבר בלשון רבים גוף ראשון, גוף ראשון לשון רבים, אנחנו, ישעיהו ועמו, עם ישראל, כולנו כצון טעינו, איש לדרכו פנינו, אומות העולם פנו? לא, אנחנו, ישעיהו ועמו, ויהוה הפגיע בו את עוון כולנו. נפרש קצת, זה בניין הפעיל, יהוה גרם לאבון של כולנו, ישעיהו ועם ישראל, לפגוע בו, בדמות המסתורית הזאת, באיש הבזוי הזה, שסבל את מחאובנו, את חוליינו, ובייסוריו קנה את שלומנו. יהוה עצמו גרם לאבון של כולנו לפגוע בו, באיש המסתורין הזה. ניגס והוא נענה. זה לא ניגש, שהוא ניגש, הלך לשם, לא, זה ניגס, מאותו השורש כמו המילה נוגס, נוגס בשוט, זה צורה של עושק, הוא נעשק, זה צורה של יסורים, זה כמו השוטרים במצרים, הנוגסים במצרים, שהיו מכים בשוטים, על גבות בני ישראל, להאביתם בפרך, תחת פרעו, אז נוגסים, שמכים בשוטים, מעבידים בפרך, ניגס ונענה, כמו תחת שוט נוגסים, והוא נענה, נענה, סבל עינויים, סבל עינויים, ולא יפתח פיו, ולא יפתח פיו, כסה, כסה לטבח יובל, כסה לטבח יובל, וכרחל לפני גוזזיך נעלמה ולא יפתח פיו. בעוצר וממשפט לוקח ודורו מי ישוחח? ודורו מי ישוחח זה אולי פתוח לפירושים, ואם דורו, המילית את, הרבה פעמים בתנ"ך יש לה פירוש של אם, עין מם, ואם דורו מי ישוחח, זאת אומרת, מי דיבר עם דורו להגן עליו? מי פתח? הוא לא פתח את פיו. מי מבני דורו פתחו את פיו לשוחח, ללמד זכות עליו, לנסות לקבל משפט צדק בשבילו? ואם דורו, מי ישוחח? מי לימד עליו זכות? מי הגן עליו מבני דורו? כי נגזר מארץ חיים. מפשע מי? מי המדבר שוב? ישעיהו. מפשע מי? בגלל הפשע, מי הפשע של העם של הנביא ישעיהו. בגלל הפשע של העם של הנביא ישעיהו, המדבר הוא ישעיהו, מפשע מי? נגע למו. הוא נעשה נגע, כמו סבל מגיפה, סבל ממגיפה, נוגה, נוגה, כמו באחת ממכות מצרים, נגעים, הוא סבל נגעים, הוא סבל נגע למו. למו זאת מילה עתיקה שפירושה לחם, למד חימם. הוא נוגע, הוא סבל פגיעה כמו של מגיפה לחם, בשביל הפשע של עמו של ישעיהו. ויתן את רשעים קברו ואת עשיר במותיו. במותיו, מעניין פה, למה לא כתוב במותו? במותיו. לימדתי באספה של נשים מאמינות ישוע המשיח, ושאלתי, מה דעתכן? למה יש פה רבים? יוד ו, במותיו, הוא מת רק פעם אחת. ופירוש אחד שממש הרשים אותי ביופיו, שהוא מת בשביל כל אחד מאיתנו, בשביל כל אחת מאיתנו. הוא מת בשביל הרבים, הוא מת בשביל הרבים. אם אני הייתי אחותת היחידה ליד המות,
האיש הזה, האיש המסתורי הזה, היה נשלח על ידי יהובה, לעשות את חפץ יהובה, למות בעדי, להיווסר כדי שיהיה לי שלום. הלא חמאס עשה, הלא חמאס עשה, הוא לא עשה שום אלימות, ולא מרמה בפיו. ויהובה חפץ דקו. זה היה חפץ יהובה. זה לא היה חפץ הרומאים, אפילו לא הכהנים הגדולים, אפילו לא הצדוקים, הפרושים, אפילו לא העם, אשר דרשו לצלוב אותו ולשחרר את הפושע. לא, זה לא היה חפץ של אף קבוצה של בני אדם, לא פילטוס, לא הכהן הגדול, לא הפרושים, לא העם, לא הרומאים, לא. מי חפץ לדכאי? מי חפץ להביא נגע, סבל, מכאובים, ולעשות אותו לחלל? למות כמו דקור מחרב? מי? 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 מי האשם? יהובה. יהובה. חפץ דקו, החלי, אם תשים אשם נפשו, יהובה שם את נפשו של איש המסתורין הזה לחיות קורבן אשם. יהובה, זאת הייתה המזימה, התוכנית, החפץ, החפץ של יהובה, לדכי, לגרום, פצע אנוש, החלי, כמו דקור חרב, כמו חללי חרב, לשים, אתה יהובה, תשים את נפשו של איש המסתורין הזה אשם, קורבן אשם, קורבן אשם. אם כל זה יעשה, אשר כמובן קורבן אשם מת, קורבן אשם מת מוות לחלוטין, אם חפץ יהובה יעשה בשלמות על ידי איש המסתורין הזה, ידוע מכאובות, אם, אז, הפלא ופלא, הפלא ופלא, יראה זרע, יאריך ימים. מה קורה פה? מה קורה פה? הוא מת, הוא מת, הוא חלל, כמו דקור חרב, שם נפשו קורבן אשם, נשרף, הועלה, נטבח, כסה לטבח, יובל, נטבח, הועלה, קורבן אשם, הוא מת, האיש מת, מה קורה פה? יראה זרע? יאריך ימים? וחפץ יהובה בידו יצלח? וואו, וואו, מה זה יכול להיות חוץ מאשר תקומה מן המתים? חוץ מאשר תקומה מן המתים, וזה חפץ יהובה, זרע יראה זרע לאחר שהוא מת כקורבן אשם, בגלל אשמתנו, בגלל האשמה של ישעיהו והעם של ישעיהו, עם ישראל, לאחר שהוא מת כקורבן אשם, הוא ימשיך למלא את חפץ יהובה. איש המסתורין הזה יראה זרע, יאריך ימים. מה זה יכול להיות חוץ מאשר יהובה הקימו מן המתים? ולמעלה מזה, מעמל נפשו, מעמל נפשו, יראה, יסבע, בדעתו, בדעתו, יא צדיק, צדיק עבדי, צדיק עבדי. במקומות אחרים בספר הנביא ישעיהו, עם ישראל נקרא עבד יהובה. במקומות בספר הנביא ישעיהו, עם ישראל נקרא עבד יהובה. אבל עבד יהובה העיוור, עבד יהובה השובב, אשר שב לאחור מאלוהיו, ואשר מסרב, מסרב להיאסף שוב אל אלוהיו. זה עבד יהובה העיוור, אשר שב לאחור, נסוג לאחור, ומסרב לשוב אל אלוהיו. זה עם ישראל בתור עבד יהובה.
אבל איש המסתורין פה הוא עבד יהובה הצדיק. הוא בא בתור עבד, לא משרת, עבד, עבד. צדיק עבדי. העבד הזה הוא עבד יהובה הצדיק. צדיק, לא שובב, לא קשי עורף, לא עיוור, הוא בכלל לא עיוור, בדעתו. הוא יודע את הכל. הוא ידע על תוכנית האלוהים, ולמעלה מזה. הוא ידע, הוא יודע, הוא מכיר את החטא, את האבונות, את הפשעים של כל אחד מאיתנו, של כל אחד מאיתנו. הוא מכיר את החלאה, את חלאת האנושות. ובכל זאת, ובכל זאת, יצדיק צדיק עבדי לרבים. בכל זאת, בדעתו, את כל חטאינו, אבונותינו ופשעינו, הוא בחר לשים נפשו קורבן אשם, לשאת את אשמתנו, למען להצדיק לרבים, לרבים. לא כתוב לכל אחד, יש תנאי, לקבל את ההצדקה מעמל נפשו, לקבל את הפירות מעמל נפשו, מהקורבן, מכך שהוא היה קורבן אשם, יש תנאים, זה לא אוטומטית, לא אוטומטית, אבל רבים, יצדיק צדיק עבדי, עבד יהובה הצדיק, יצדיק לרבים, ואבונותם, הוא יסבול. לכן, שוב, אלה הדברים של יהובה, אחלק לו ורבים. זה כל כך מעניין. פירוש אחד, שיהובה יחלק לעבדו הצדיק עם הגדולים, עם הגדולים. זה לא מה שכתוב פה. אני רואה אותה המילה כמו בפסוק 11. רבים בפסוק 11, רבים בפסוק 12. האם זה מקריות? לא בדבר אלוהים. מה שנראה לי פה, שהרבים אשר הוא מצדיק, אשר עבד יהובה הצדיק מצדיק, על ידי כך שהוא יסבול את אבונותם, אותם הרבים הם מנת חלקו. מה שיהובה יחלק לעבדו הצדיק, הם אותם הרבים אשר עבד יהובה הצדיק הצדיק. זאת אומרת, גוף ישוע המשיח. גוף מאמיני ומאמינות ישוע המשיח הם הרבים אשר הם מנת חלקו של עבד יהובה הצדיק. ואת עצומים יחלק שלל. תחת אשר הערה למוות נפשו. תחת אשר הערה למוות נפשו. מעניינת המילה הזאת, הערה. הסתכלתי עליה מכמה בחינות. הערה קשור לגילוי העריות, והפירוש הוא לחשוף. ואז הערה חשף את נפשו למוות. חירף את נפשו לסכנת מוות. חשף את נפשו למוות. יש עוד פירוש לשורש הערה. להריק נוזל מכלי לכלי, לרוקן נוזל מכלי לכלי, מכאן עירוי דם. ולפיכך, איש המסתורין הזה, עבד יהובה הצדיק, הריק, רוקן את עצמו מנפש חיים. הוא הריק את גופו מנפש חיים. ואת פושעים נמנע. הוא, עבד יהובה הצדיק, נמנע עם פושעים, כמוני, כמוך. והוא, חטא רבים נשא, אותם הרבים, אשר אנחנו רואים, בתחילת פסוק 12, וקודם בפסוק 11, אותם הרבים, אשר הוא הצדיק. עבד יהובה הצדיק, אותם הרבים
אשר אלוהים נותן לו כמנת חלקו, והוא חטא רבים נשא. ולפושעים, שוב, אותו הפועל באותו הבניין, כמו בפסוק היי, ויהובה הפגיע בו. יהובה גרם לעוון של כולנו, של ישעיהו ושל עם ישעיהו, של עם ישראל, לפגוע בו. זה בעבר. ולאחר שהוא עשה את זה, לאחר שאיש המסתורין, עבד יהובה הצדיק, נתן שם נפשו קורבן השם, והוא נפגע ונוגע וסבל, וסבל עמל, לאחר שהוא מילא את חפץ יהובה בעניין זה, לעתיד לבוא הוא יפגיע. הוא ימשיך, הוא ממשיך להיות נפגע מאבונותינו, בדרך של מפגיע, של מתחנן, מתפלל, נעתר בעדינו, לימין האלוהים. ועל כך אנחנו קוראים במזמור קופיוד, מזמור קופיוד. לדוד, מזמור, נאום יהובה לאדוני. זה על מי שהוא, שדוד המלך קורא לו האדון שלו, האדון של דוד המלך. ויהובה פונה ואומר לאדון של דוד המלך. לאדון של דוד המלך אומר יהובה, שב לימיני עד אשית אויביך חדום לרגליך. נשבע יהובה ולא ינחם, אתה כהן לעולם על דברתי, מלכי צדק. מלכי צדק, כהן לעולם, המפגיע בעדינו לימין האלוהים. שי האלוהים אשר הובל לטבח. שי האלוהים, שי האלוהים, זרוע יהובה ועבדו הצדיק, זרוע יהובה ועבדו הצדיק, אשר חטא רבים נשא, ועם פושעים נמנע. שי האלוהים, שי האלוהים. חג פסח מבורך. שי האלוהים נטבח, והוא הוקם מן המתים. יאריך ימים, יראה זרע, יאריך ימים, יראה זרע. חי ישוע חי, חי ישוע חי, המשיח בן דוד הוקם מן המתים. חי ישוע חי, חי ישוע חי, המשיח בן דוד הוקם. Yeah.